על מה אנחנו מדברים? על החגים. אז באמת את הפרק אני מקליטה כמה ימים לפני יום כיפור, שזה אנחנו אחרי ציון שנה לתאריך הקשה של 7 באוקטובר, ימים קשים שמעורבים בהם המון תחושות ורגשות. אני גם גרה בצפון, וזה כבר כמה שבועות שגם אנחנו נכנסנו למעגל המלחמה הקרובה יותר, ובאמת היה לי מאוד קשה בכלל לחשוב על להקליט פרק. הרגשתי שבאמת זה ימים שאין יותר מדי מה לדבר, אלא רק להרגיש. אבל המפיק התמיר של הפודקאסט שלי התקשר אליי ועורר אותי, ואמר לי שדווקא מתוך כל המורכבות של התקופה הזאת, שיש גם את חגי תשרי וכל המלחמה וכל השיט הזה שיש מסביב, תמיד יש מה להגיד. היי, אני מור קרמי, עורכת דין, נוטריון ומגשרת. ענייני משפחה וגירושים הם תחום שמעסיק אותי שנים רבות, ואני רוצה לשתף בידע, בניסיון ובחוויות שלי ממפגשים עם עולם הנפרדים. בפודקאסט משפט על פרידה, אני מביאה את הצדדים, בוא נגיד הפחות מדוברים, סביב תהליכי פרידה וגירושים. אילו אתגרים יש למתגרשים שלאו דווקא קשורים לבן או בת הזוג. מה קורה ליחסים עם שאר העולם בתהליך הפרידה? כיצד מקבלים החלטות לבד? מה עושים עם הצד הכלכלי? וכמובן, איך נכון לנהל את תהליך הפרידה והגירושים כדי לצאת מהם בריאים ושלמים, גם עם עצמכם. אני מאחלת לכם האזנה מעוררת מחשבה, ומקווה שמכל פרק תוכלו אתם לקחת משפט אחד לפחות על פרידה. וכמובן, אם מישהו שקרוב אליך או אלייך עובר פרידה, אשמח שתשתפו. אז הנה משפט על פרידה. האזנה טובה. תקופת החגים בפני עצמה באמת היא מאתגרת. היא כל כך מורכבת והיא מציפה המון רגשות. נוסיף לזה את המצב המפורק של המדינה, שגם ככה הביא לעלייה בזוגות שמתגרשים, אז יש פה בהחלט הרבה על מה לדבר, ובתוך כל הכאוס והשכול הזה, יש חד משמעית עלייה בגירושים. קשיים בזוגיות שהיו עוד לפני המלחמה, שצפים ועולים, קשיים כלכליים שמשפחות חוות. יש מצבים עכשיו של חרדות שהמלחמה מביאה. זה יכול להיות אצל זוגות שצד אחד מאוד חרדתי וחושש לצאת מהבית, וצד אחד שרוצה להמשיך את החיים עד כמה שזה אפשרי, והרבה תאום ציפיות על באמת איך מתנהלים בתוך זה. וכמובן, חרדות של הילדים, חרדות שהתחילו עוד בקורונה, וזה לא משנה היום באיזה אזור בארץ גרים, כולם חווים את ההזקות, את הפיצוצים, את הכל. כל זה באמת מביא להמון קשיים. החגים הם תקופה של משפחתיות. יש משפחות שבאמת אוהבות את זה, מצפות לתקופה הזאת. זה מסמל עבורם זמן משפחתי, איכותי, זמן באמת של כיף ושל חוויות. ויש מי שדווקא החגים מביאים אצלו איזושהי דחייה וחוסר רצון שזה יגיע, ואם זה כבר הגיע אז שיעבור כבר. אני אקח את זה כשלושה מעגלים. יש את הרצונות האישיים שלנו, כאינדיבידואל. יש את הצרכים של בן הזוג, שזה במערכת, עוד במעגל הנישואים, אז זה המעגל הקרוב, ויש את ההתחייבויות המשפחתיות, שזה המעגל הקצת יותר רחוק. אז באמת, רגע, בוא נדבר על החגים בתוך הנישואים, כי הרי לפני הגירושים מתחילים הדברים עוד שמה. בנישואים באמת יש הרבה דברים שמתחילים מהחגים, שאני חושבת שהם יכולים גם לנבא את ההתנהלות של הצדדים במהלך הפרידה. איך הם התגרשו ואיך זה יבוא לידי ביטוי בגירושים. זוגות שרק התחילו את תהליך הפרידה והכל מאוד טרי, תקופת החגים מעצימה את הקשיים שיש בגירושים, כי אם דברים היו מאוד ברורים, בדרך כלל איפה עושים את החג, אצל אמא שלי, אצל סבתא שלו, כל מיני חלוקה, הדברים עכשיו קצת נכנסים באמת לאיזושהי רגישות ומתח, ודיברנו על זה שזה המלחמה, זה בהחלט מביא ומעצים, אבל באמת אני רוצה להתחיל רגע מהמקום של הנישואים, כי יש באמת הרבה פעמים שזה אחד המוקדים הקשים אצל זוגות עוד בחיי הנישואים, וכמו שאמרתי, אולי זה יכול לנבא את ההתנהלות שלהם בעתיד, אז אם נחלק את זה רגע לאיזה שני צדדים, חלוקה כזה של שתי קטגוריות, אז באמת יש את הזוגות שבמהלך הנישואים היו מאוד בהתחשבנות,
אצל מי הם היו בפסח שעבר, ומתי הם ילכו להתארח אצל הסבתא של הבעל בראש השנה, או לא יודעת, יש כזה איזה מתח לפני החגים, שזה באמת נושא מאוד מהותי, וכמו שאמרתי, זה גם הופך להיות עוד יותר קשה בגירושים. בואו נחזור רגע אחורה באמת. כל אחד מגיע מאיזשהו מקור משפחתי שונה, עם איזשהו אופי ודרישות משפחתיות אחרות. לפעמים גם החיים עצמם, במהלך חיי הנישואים, מזמנים כל מיני שינויים שמורגשים דווקא בחגים. זה יכול להיות פטירה של אחד ההורים, אז יש יותר מחויבות. מעבר של אחד האחים פתאום, שאחד האחים מחליט לעבור למקום מגורים מרוחק יותר, רילוקיישן, איזשהו ריחוק בתוך המשפחה שמביא לאיזשהו שינוי במסורות המשפחתיות שהיו. התאמות בקיצור שצריך לעשות תוך כדי החיים. בתוך כל זה יש את ההתחייבות והאחריות של בני זוג אחד כלפי השני, להתאים לצרכים שלו. אז אמרנו לחץ, נכון? אבל כמו שאמרתי, אנחנו עדיין במרחב הנישואים, של זוגות שעושים ככה איזשהם חשבונאות, ויש דווקא את הזוגות הצד השני, של זוגות שהחגים זה לא עניין בכלל עבורם, משהו מאוד מאוד קליל וזורם, חלוקה מאוד ברורה אצל מי חוגגים, איפה, מה קורה בליל הסדר, מה קורה ביום כיפור, מאוד מסודר. יש משפחות, באמת זוגות, שמצליחים לבנות איזושהי מסורת משפחתית משל עצמם, שהמשפחה היא מעל הכל. אני בטוחה שיש מאזינים שגם התחברו לצד הזה, שבכלל לא מבינים על מה אני מדברת פה, שיש מתיחות בחגים. אבל כמו שאמרתי, זה מתחיל בנישואים, אז אם נעבור למרחב של פרידה וגירושים, שני המצבים פה הם קשים. כי הזוגות שבאמת אמרתי שהיה להם קליל במהלך חיי הנישואים, מקבלים את זה ממש ממש אחרת בפרידה, וזוגות שהיה להם קשה, זה ימשיך להיות להם קשה. נכנסות פה המון שאלות, כמו למשל, האם אנחנו מתחשבנים ורוצים לתת מה שהסבים רוצים, ההורים, אחים, מה קורה למשל בבן זוג חדש שנכנס למשוואה. אז באמת החגים, אמנם אנחנו כבר בתוך החגים, אבל זה תמיד רלוונטי. לכל מי שנמצא בתהליך פרידה, התגרשתם כבר, אתם חושבים על פרידה, והתקופה של החגים באמת מעלה מורכבות. זה החגים הראשונים שלכם בתור גרושים, שאתם מיישמים את זמני השהות בתוך החגים. זה משפיע עליכם, זה משפיע על הילדים, זה מעלה שאלות. מה יהיה הפעם? מה יהיה בחגים הבאים? איך זה יהיה? איך אתם בתוך זה? אז אני באמת פונה פה הפעם לכל מי שמזדהה עם התחושות האלה. החגים מביאים המון לחצים, שגם ככה יש אותם בתוך תהליך של גירושין. זה יכול להיות האמא שכבר לפני איזה חודש מתקשרת ושואלת אם אתם באים לערב חג, או מה קורה עם הילדים, האם חילקתם את זה ביניכם. לא תמיד כיף גם לדבר על זה, כי אולי היה איזה ויכוח עיקש עם ההורה האחר, ומצאתם את עצמכם, לא הייתי מוותרים, אבל נמצאים באיזה מקום של טוב, אז הוחלט והוסכם שהילדים יהיו אצל ההורה האחר, ואתם בבאסה על זה, ולא באמת בא לכם לשמוע עכשיו את אמא שלכם, או איזשהו קרוב משפחה אחר, מעביר על זה איזושהי ביקורת או אמירה, מציב בפניכם את זה עוד הפעם, ויכול להיות דווקא שזה מתאים לכם, ואתם על הסקאלה שזה סבבה ובסדר, ואתם רואים את זה בעין של טוב לי, שדווקא הילדים יוצר אצל ההורה השני, ואולי אתם קצת מרגישים שזה לא פוליטיקלי קורקט להגיד את זה, כי זה גם חלק באמת מתהליך הפרידה, לראות מה נכון לכם ומה מתאים לכם. והמטרה שלי בעיקר פה היא להביא אתכם למקום של מודעות, של חשיבה על עצמכם, שלפני החגים תדעו מתי ואיך, מה אתם רוצים שיהיה. לא בהכרח איך לחלק את הזמנים, אלא איך אתם רוצים. זה יכול להיות, אם חשוב לכם שהילדים אצל ההורה השני, לבוא שעה לפני כניסת החג ולהגיד להם חג שמח ולעשות איתם איזה סלפי, אז תקבעו את זה מראש, ואם חשוב לכם דווקא לא להיות עם המשפחה, ולעשות משהו אחר שבא לכם, וזה יכול להיות סתם לטוס לחול, או לצאת עם חברים, ופשוט להציב את העובדה של אני עושה מה שאני רוצה, כי אני כבר במקום אחר, וזה לא רק כלפי בן הזוג הקודם, אלא גם כלפי המשפחה, אז גם זה בסדר. תמצאו מה טוב לכם בתוך זה. וכן, גם לפעמים זה בסדר. קצת לחשוב בהרגע ובאיזשהו געגוע על המשפחתיות שהייתה. ואולי להסתכל קצת בסרטונים או בתמונות של החג הקודם, או שהייתם ביחד. אני באמת רואה הרבה סרטונים של בעיקר נשים שבתהליך גירושים, שאומרות את השלב הזה של הגירושים לא שיתפו אותי ולא דיברו איתי, על הכאב הזה שיש והחלל שיש בתוך חגים. יש הרבה אנשים שעבורם,
חגים זה ממש משפחתיות, והם חווים את זה כבדידות, אז אפשר בהחלט גם לתת לזה מקום, שכן, אולי גם קצת להתאבל על הפרידה, ולתת לזה מקום. וזה יכול להיות ממקום באמת של התכנסות, וקצת להיות לבד עם עצמך, וזה יכול להיות ממקום של אולי קצת עצמאות, ואיזשהו ניצחון אישי של לעשות משהו שלא הייתם עושים. הייתה לי לקוחה שההורים שלה ליוו את התקופה מאוד מאוד ארוכה, בהליך גירושים מאוד מאוד קשה, והחג הראשון שהיה, זה היה פסח, אחרי שהם נפרדו, וככה זה כבר היה יותר מוחשי, והיא הבינה שהצורך של בני המשפחה זה שהיא תהיה איתם, למרות שהיא ממש לא רצתה. והיא פשוט הצליחה למצוא את האיזון, שהיא אמרה, אז בליל הסדר אני איתכם, אבל ברגע שמסיימים, יש לי כרטיס טיסה, אני לוקחת את המזוודה ואני נוסעת לשדה תעופה, ואיך היא אמרה לי, מאז הטיול הגדול אחרי הצבא, לא נסעתי לחול לבד, וזה היה אחד האתגרים, גם המשפחתיים, כאילו לבוא ולהגיד, אני נוסעת לבד בחג, וגם מצד שני לרצות באמת את בני המשפחה שהיה להם חשוב שאני אהיה, והיא מתארת את זה כחוויה מדהימה עבור עצמה, שהיא עשתה כדי גם להקל באמת את הפרידה, וגם להתמודד עם זה שהילדים נמצאים בחג עם ההורה השני. אנחנו מדברים על חגי תשרי ובכלל על חגים, אבל היה לי מקרה שגם לקוחה, הם היו נשואים בסך הכל 8 שנים, והיא מאוד אהבה לחגוג את מה שנקרא הסילבסטר, ובעלה לא אהב את זה, הוא חשב שזה בגלל שזה חג של גויים, וזה לא מתאים, את נשואה, ובמשך 8 שנות נישואים, באמת, היא מאוד מאוד כיבדה את הבקשה שלו, וב-31 לדצמבר הראשון, מאז שהם נפרדו, זה היה לה כל כך ברור שהיא הולכת לחגוג, והיא יצאה למסיבה, והיא נהנתה, ככה ספק איזשהו שחרור מהעול של הריצוי שלו במשך השנים, ספק זיכרונות מהעבר, מהרווקות, אבל זה באמת היה איזה מקום של ליהנות ממה שלא היה במהלך הנישואים. שהיא אומרת, אם היינו ממשיכים להיות נישואים, כנראה שגם הייתי ממשיכה עם זה, אבל אם כבר אנחנו מתגרשים, אז תנו לי ליהנות קצת מהמקום הקטן הזה, וגם זה בסדר. יש מקום לטעמי לכל תחושה שעולה וצפה במסגרת הזאת המורכבת של הגירושים והציפיות מהחגים בלוח השנה. הפתרונות המשפטיים הם באמת מאוד ברורים איך מחלקים את זה, שזה חג אצל ההורה האחד, חג אצל ההורה השני. בדרך כלל בהסכמי גירושין יש טבלה מאוד מאוד מחולקת בצורה מסודרת. יש אנשים שיש חגים מבחינתם שהם לא חשובים לטבלה. יש כאלה שרוצים לדקדק על כל חג, גם אם זה נרות חנוכה, פורים ול"ג בעומר, ויש אנשים שרוצים להתייחס אך ורק לראש השנה ופסח. יש אנשים שנורא נורא זורמים ואומרים, אפילו אל תכניסו טבלה בהסכם גירושים, אנחנו נסתדר בינינו. יש מי שמבין שאצלו זה פחות אישו, החגים, ולעומת זאת לצד השני זה מאוד מאוד חשוב, אז רואים בעיקר בהסכמים שהם בגישור או בהסכמות, שיש צד שיכול יותר לוותר ולהגיד, כל בסדר, ניקח איזה 2-3 לפני, נסתדר, ויש באמת מי שנאחזים מאוד מאוד בעדיקות במה שכתוב בטבלה, אבל אני חושבת שהמטרה שלי בפרק הזה זה לא ללכת דווקא לפתרונות המשפטיים. אני חושבת שהמטרה שלי פה זה, אני פונה אליכם, שאתם נמצאים בתוך תהליך הגירושין ומה אתם רוצים. נתקלתי בלא מעט זוגות שההסכם מאוד מאוד ברור על איך הם חולקים את זה, והם עמדו בזה שנה, שנתיים, ופתאום הם באמת גילו שיש ביניהם תקשורת טובה, והאנרגיות סבבה, והם גם עושים את החגים ביחד, וזה בסדר, זה לא כתוב בהסכם. והם מצאו שזה משהו ששניהם היו רוצים, גם כדי שלילדים ליצור את זה, והם באמת מסוגלים להכיל את זה ערב, וזה מקסים. כי הם באמת עשו איזה תאום ציפיות אחרי שכבר נחתם הסכם, והם ראו שזה מתאים. יש כמובן צדדים שעושים את זה עוד לפני ההסכם, שהם כבר מבינים שבאים ואומרים, אחד התנאים שלנו בחגים זה שאנחנו חוגגים את זה ביחד. אבל יש גם מצבים הפוכים, שצד אחד רוצה משהו, והצד השני מתנגד, או לא בדיוק רואה עין בעין על איך שהוא רוצה את זה. נכניס פה גם כמובן את אפשרות לבן בת זוג חדשים לצד השני, שפתאום רוצים לחגוג את החגים בדרך אחרת.
והשאלה היא, האם באמת הולכים, איך רוצים להתמודד עם זה? האם לעמוד על מה שמאוד מאוד חשוב לכם כרגע בחג, או להבין, אוקיי, זה לא הולך, נעשה חישוב מסלול מחדש על הצרכים שלי, ואיך בכל זאת הם יכולים לבוא לידי ביטוי. אני חושבת שאחת המורכבויות שיש בחגים עם בן בת זוג חדשים, זה באמת חוסר שליטה שיש לנו בסיטואציה. אני רוצה לתת את זה רגע כדוגמה. היה לי לקוח ששיתף אותי שגרושתו יש לה בן זוג חדש, שהוא מאוד מקפיד ללכת לבית כנסת בחגים ולשמור את המסורת בחגים, משהו שהם כבני זוג לא כל כך הקפידו על זה. והיא משתפת אותו, וגם הילדים מדברים ומשתפים שפתאום הולכים עם בן הזוג לבית הכנסת, צמים ביום כיפור, או מה קורה באמת בפסח, שהם מוצאים את עצמם אוכלים רק כשר, ודברים שהם לא כל כך היו רגילים, ופתאום עולות קצת שאלות, גם על אמונה ועל מסורת, והכל קצת מתערבב ביחד, והוא חילוני לחלוטין, כאילו, וזה היה לו מאוד קשה. נכנס פה מימד אין לו שליטה עליו, כי זה החיים החדשים של הגרושה, שהיא בחרה אותם, אבל הילדים שלו נכנסים לתוך סיטואציה שבחגים הם פתאום חוגגים את זה קצת אחרת ממנו. אין פה הרבה יכולת לקבל את ההחלטות או לשלוט, כי הוא לא חשב שהוא יפגוש ושהוא יצטרך לדבר ולתווך לילדים שלו על למה הוא לא הולך לבית כנסת, או איפה הוא בחגים ומה המנהגים שהוא עושה. הוא מצד אחד בחוסר אונים, שאין לו מה לעשות, זה החיים החדשים שבת הזוג לשעבר שלו בחרה, אבל זה מכניס את הילדים, וזה באמת להיות פה בסיטואציה לא פשוטה, שכל פעם שהחגים התקרבו, זה הציף אותו מחדש. היה לי קשה לתת את הייעוץ המשפטי שהוא חיפש, והוא קיווה למצוא פה איזה, איך הוא אמר לי, תני לי איזה סעיף בחוק או משהו חוקי שאני יכול להישען עליו כדי לשנות את המצב. ואני שואלת אותו, מה היית רוצה שיקרה? שהם לא יעשו את החגים אצל אמא שלהם, כי הם הולכים עם בן הזוג החדש שלה לבית הכנסת, או הם מברכים וקוראים את כל ההגדה בליל הסדר, כי אין חוק כזה. אתה לא תמצא, והדרך היא לא דרך בית משפט. אתה לא יכול להגביל ולקבוע מה יהיה, כי אתה צריכים כבר ללמוד איך לחיות בתוך זה. זה קשה, זה מציף בדיוק את הקשיים שבכלל מי חשב עליהם, שהם התגרשו, הם באמת, דיברתי מקודם על טבלה של חלוקת חגים, זה היה ביניהם מאוד מאוד ברור וסדור ועבד מעולה. והוא לא חשב שפתאום היא תביא בן זוג שומר מסורת ככה. אותו לקוח הבין שאומנם הכלים המשפטיים הם מוגבלים, אבל הם כן אפשריים בליצור את הגבולות שמתאימים לו. וניסחנו נספח בהסכמה כמובן עם בת הזוג לשעבר, על איפה חשוב לו יותר, הדברים שיותר חשובים מבחינתו שלא יקרו, דברים שכן יקרו. מצאנו שבת הזוג לשעבר באמת פתוחה לשיח, מבינה כמה זה קשה לו להתמודד עם זה שהילדים נמצאים באורח חיים שהוא שונה ממה שהוא היה רוצה, והם באמת ניסו למצוא את עמק השווה, באמת במסמך משפטי, כדי שהוא ירגיש שגם הוא מקבל את המענה, שזה לא סתם באוויר, והצלחנו באמת לנסח פה מסמך שנתן לו עד כמה שזה אפשרי, את המענה לצרכים שלו בתוך הסיטואציה, ואני חושבת שהוא בעיקר הבין שלפני כל חג הוא צריך לראות איפה הוא מוצא את עצמו בתוך זה. אז רציתי להגיד, לקראת סיום, שאני חושבת שהתקופה של החגים בפני עצמה באמת היא מאוד, מאוד מורכבת ורגישה. נוסיף על זה את תהליכים של פרידה וגירושין, ואמרתי, זה יכול להיות אם זו פעם ראשונה שאתם בחגים אחרי פרידה, וזה יכול להיות לקראת. וכן, יש גם הרבה מצבים של תוך כדי החיים אחרי הפרידה. נוסיף על זה את המלחמה, ובאמת הכל מאוד מאוד נפיץ, ולא סתם המילה הזאת מתאימה פה, וקשה, ואני חושבת
יש לנו 4 דברים עיקריים שאפשר לקחת אותם כדי להתמודד עם התקופה הזאת. המצב הראשון, אני חושבת, זה באמת להיות באיזושהי מודעות שלפני החגים או לפני איזשהו חג ספציפי שמציפים בכם, תחושות לא נעימות, איזושהי הרגשה של איך זה הולך להיות ומה הולך להיות, שתהיו באמת בהקשבה עצמית מה אתם צריכים בתקופה הזאת של החגים. מתוך המודעות יבוא גם הטיפ השני, שהוא על לתכנן. תתכננו את החגים, תתכננו את מה שחשוב לכם. אם אתם עדיין לא גרושים ויש פה כבר מערכת קבועה של איך החגים הולכים להיראות, אז תתכננו את זה מראש. איפה אתם חשוב לכם יותר, איך אתם הייתם רוצים שזה יהיה. הנקודה הבאה זה להתכונן, תתכוננו לזה, תתכוננו שזה עתיד להגיע, או שזה כבר מגיע, תתכוננו שהילדים בערב חג לא יהיו איתכם, באיזה שעה הם יוצאים ועוברים להורה השני, ומתי הם יחזרו, אז באמת תתכוננו אולי לשעות שיהיה לכם קצת עצוב ויהיה לכם קצת בודד, או אולי דווקא יהיה לכם כמה שעות של סבבה, וזה באמת מוביל אותי לנקודה הרביעית והאחרונה, שתשתדלו ליהנות. הגירושים הם גם ככה מצב קשה, ואני חושבת שככל שנהיה בהבנה מה יעשה לכם טוב, תקבלו את זה ותעשו את מה שבא לכם, וגם אם אתם מרגישים שזה לא כל כך נכון ומתאים, לצאת עכשיו, או לחגוג, או לעשות קמפינג לבד, או אמרתי כבר לטוס לחול, או לעשות איזה סדנה להעצמה, תעשו מה שנכון לכם וטוב לכם, תתכננו את זה, תגיעו לזה עם ראש פתוח, כי החגים כמחזוריות יגיעו עוד הפעם, והמקום הרגיש הזה יחזור וידפוק בבטן פעם אחרי פעם. אז תלמדו לחיות עם זה. ואני מקווה שהמידע היה מועיל ומעניין עבורכם. ובהזדמנות זו אני מאחלת גם שנה טובה יותר, ושקטה ורגועה יותר לכולנו. אם מצאתם שהמידע בפרק מועיל עבורכם, או יכול לעזור לאנשים אחרים, אתם מוזמנים לשתף, ולשתף גם אותי ולספר לי איפה זה פגש אתכם, או איך הרגשתם ששמעתם את זה, ובעיקר תבינו שאתם לא לבד בתוך זה. שתהיה שנה טובה וחג שמח.